שלום, ברוכים הבאים לקורס Learning Analytics, קריאת נתונים בלמידה. בקורס הזה אנחנו נראה כיצד הנתונים והדאטה שהלומדים משאירים אחריהם, אותם עקבות דיגיטליים, משמשים אותנו ללמוד על למידה, לתמוך בלומדים ולשפר את מערכת ההוראה באופן כללי. הקורס הזה עוסק כמובן בחינוך, הוא עוסק בביג דאטה ובינה מלאכותית, והוא עוסק בממשק שבין טכנולוגיה ובין חברה. בווידאו הקצר הבא אני אסביר טיפה על מה מקום התחום הזה, למה זה משפיע על כולנו וכיצד הולך להיראות הקורס. אז בואו נתחיל. כל פעילות שאנו עושים משאירה אחריה אותם עקבות דיגיטליים. זה יכול להיות מה אני מחפש ובאיזה בראוזר אני ובאיזה שעות אני פעיל ואם אני עובד בטלפון במחשב. פעילויות בעולם הפיזי לא שונות מזה. בעזרת כרטיס המועדון שלנו כל רכישה שאנחנו עושים מראה בדיוק איזה גבינה אנחנו אוהבים, מתי אנחנו קונים ובאיזה סופרים. זה נכון אפילו לדברים כמו תחבורה היום, כאשר הכל הוא כרטיס אישי עם ה-ID שלי, אפשר לראות מתי אני עולה על האוטובוס, אילו נסיעות חיפשתי, ברכבת מתי אני יורד, באילו ימים אני אוהב לנסוע ובאילו שעות. עולם הלמידה לא שונה מזה. מערכות למידה משאירות את אותן עקבות בדיוק. לדוגמה, המערכת שבה אנחנו נמצאים כרגע, מערכת קמפוס, אומרת לי כל לומד מתי הוא נכנס, אילו תרגילים הוא עשה, מה הוא כתב בפורום, שעות פעילות וכן הלאה. אני יכול לראות על הוידאו איזה קצב, ראיתם אותי עכשיו ברגע זה ממש, אם קפצתם אחורה או אולי חזרתם. המערכת הזאת נמצאת על ידי edX, אותה פלטפורמה מאוד גדולה עולמית למוקים כדוגמת הקורס הזה, ופלטפורמת edX מנגישה לצוותי ההדרכה את הנתונים על הקורסים שלהם. בתוך הטכניון אנחנו שומרים הרבה מאוד מידע על כל הסטודנטים. אנחנו יכולים לדעת ביצועים בכל קורס, הרשמה לכל קורס, ועם הנתונים שהסטודנטים מגיעים איתם, אם זה יכול להיות ביצועים בבגרות, פסיכומטרי, מגדר וכן הלאה. וכמובן מערכת ניהול הקורסים בדומה לקמפוס ול-edX שומרת בדיוק מתי הגעתם, מתי נכנסתם, מתי יצאתם, האם העמוד הזה היה עמוד פעיל או עמוד אחר היה עמוד פעיל וכן הלאה. במהלך הקורס אני אנגיש לכם ואדגים עם לוגים מהמערכת הזו עצמה, שתראו איזה מידע נשמר עליכם בקורס הזה ובקורסים דומים. אבל דאטה בפני עצמו הוא לא מספיק. הדאטה הוא חסר מידע. הוא קצת כמו גוש של חמר, שעד שלא נעצב אותו ונעשה איתו משהו, הוא לא אומר לנו שום דבר. לכן הדאטה דורש מעצב, מנקה, צרכן שמשתמש בו ומנגיש אותו. לאותו בן אדם יש יכולות ויש מטרות. המטרה היא תקבע מה יעשה עם הדאטה. במידה גדולה המטרה תלויה בעל מי אני רוצה ללמוד. אותם לומדים. האם מעניין אותי לעזור לסטודנט? ללמוד על הכיתה? ללמוד על בית הספר, או פערים חברתיים באופן כללי, או לתמוך במחקר של איך אנשים עובדים בסביבות מסוימות. לפי הצרכים האלה, אותו מעצב או מעצבת יעשו שימוש בדאטה. הכי קל יהיה להדגים את זה בעזרת המהפכה הגדולה שהדבר הזה מציג לנו במערכת החינוך באופן כללי. בואו ניקח את ציר הזמן, וזמן כרגיל זורם משמאל לימין, ונניח שאנחנו רוצים לייצג על הזמן הזה קורס. באותו קורס בצורה מסורתית יש לנו 3 נקודות. יש לנו את הבוחן הראשון, הבוחן השני ובחינת הגמר. ועכשיו נוסיף 3 סטודנטים לקורס הזה. אדום, ירוק וצהוב. כאשר גבוה אומר ביצועים גבוהים יותר. בבוחן פה רואים הצהוב התחיל טיפה טוב, פה כולם 3 הסטודנטים קיבלו ביצועים דומים, ופה התלמידה הכתומה קפצה למעלה, תלמיד הירוק קצת נשאר מאחור. האם זה דבר מדאיג או לא? האם אנחנו מאבדים אותו או זה חד פעמי? כמה מוקדם יכולנו לגלות שהירוק בבעיה? הסטודנטית הצהובה, אנחנו רואים ביצועים דומים לכל האורך. למה אין שיפור יותר גדול? האם זה עניין של מוטיבציה, עניין של השקעה, עניין של הבנה? בשיטה הזאת קשה לנו לדעת. עכשיו בואו נניח שיש לנו עקבות דיגיטליים של כל מה שקרה במהלך כל הסמסטר. זה יכול לעזור לנו בדרכים הבאות. זה יכול ללמד אותנו על הלומדים. אנחנו יכולים לראות מה בדיוק עשתה הסטודנט הכתומה שעזר לה להיות כל כך מוצלחת בקטע הזה. אנחנו יכולים ללמוד על אינטראקציה בין לומדים. איך הם דיברו ביניהם, איך את נראתה ההתכתבות
כאשר הם שוחחו, או אם זה עבודה קבוצתית, איך נראה מסמך הדוקיו מהגוגל דוק שעליו הם עבדו ביחד, המסמך השיתופי. אנחנו יכולים ללמוד על הסביבה, מה יש בעיצוב הסביבה, במקרה איזה סביבה דיגיטלית או הוראה, שעזר לסטודנטים האלה להיות פה פרודוקטיביים, אבל לא עזר לסטודנט הירוק, כיצד ניתן לעצב את הסביבה טוב יותר. אנחנו לומדים על הרקע ועל העבר שלהם, אפשר לראות שהסטודנט הצהוב הגיע ברמה קצת יותר נמוכה, עם יותר קשיים, ולכן כבר הדברים האלה אולי נחשבים הצלחה עבור הסטודנט הזה. ואנחנו יכולים ללמוד על העתיד, אנחנו יכולים לראות על הסטודנט הירוק כמה מוקדם יכולנו לזהות שיש פה בעיה, ולנסות להגיע מוקדם יותר להתערב ולתמוך בסטודנט הזה לפני שזה מאוחר מדי. אז איך בעצם נראה הקורס הזה? הקורס הזה הוא קורס טעימות. אני הולך להציג לכם תפריט בעזרת האורחים שהצטרפו אלינו עם גישות שונות ללרנינג אנליטיקס. אנחנו נדבר על שאלות שונות שאנליטיקס יכול לענות עליהן, ועל שיטות שונות לפתור את אותן שאלות ולענות עליהן. אנחנו לא נתעסק בדאטה בפועל, אנחנו לא נלמד לעשות אנליטיקס, אנחנו נלמד להבין אנליטיקס ואת האימפקט של אנליטיקס על החברה. נסתכל על דברים כמו ויז'ואל אנליטיקס, כיצד אני יכול להראות תהליכי למידה ולהנגיש אותם ללומדים, למורים, לאחראים. אנחנו נדבר על predictive modeling, כיצד ניתן לנבא מראש ולצפות ביצועים על מנת לתמוך בחזקים ולעזור לאלה שמתקשים. אנחנו נדבר על social network analysis, ניתוח רשתות חברתיות, כיצד דרך אינטראקציה בין תלמידים אנחנו יכולים לראות איך נוצרת קהילה כיתתית, מי מדבר עם מי המרכז ומי נמצא בשוליים. אנחנו נדבר על natural language processing, כיצד ניתן לנתח שיח של לומדים, לדוגמה בפורומים, על מנת לראות על מה אנשים מדברים, מה מבלבל אותם, מי שם פוסטים שמראים על הרבה מעורבות וחיוביות, לעומת מי חווה יותר תסכול. נדבר על self-regulated learning, ניהול למידה, מה אסטרטגיות הלמידה של לומדים, כיצד לומדים מנהלים את הלמידה שלהם, וכיצד אפשר לתמוך בהם להיות לומדים טובים יותר. אנחנו נדבר על motivation ו-affect, אותם עמדות, גישות, מוטיבציות שתלמידים באים איתם, לא הכל גם קוגניטיבי, אלא גם מתוך ההרגשה, איך תלמידים מרגישים בקורסים השונים. נדבר על adaptivity, אין לנו יותר הדרכה אחת שעובדת לכולם, בדיוק כמו שדיאטה היא מתאימה לכל בן אדם, וטיפול רפואי הוא מתאים לכל בן אדם, כיצד ניתן ליצור הוראה שמתאימה לכל בן אדם. ונדבר על הערכה, כיצד ניתן להשתמש באותם עקבות דיגיטליים להעריך תוצרי למידה ולהעריך תהליכי למידה בצורה טובה יותר מאשר מבחנים סטטיים. אלו פחות או יותר יהיו הנושאים לשבועות הראשונים של הקורס, כל שבוע נכסה נושא אחר. נדבר גם על דברים כלליים שחשוב להבין. בראש ובראשונה נושאים של אתיקה ונושאים של פרטיות. למי שייך הדאטה? האם הדאטה שייך ללומדים, למורה, לבית הספר, למי שבנה את המערכת, או לשירותי הענן שמחזיקים את הדאטה הזה? איזה שימוש מותר לי לעשות בדאטה הזה? כיצד אני יכול לתקן טעויות? מה המשמעות של אם אני שמתי מישהו בקבוצה הלא נכונה? לדוגמה, שמתי מישהו בקבוצה שהולכת להיכשל למרות שהוא לא הולך להיכשל. מה המשמעות של זה וכיצד אפשר לטפל בזה? אנחנו נדבר גם על האתגרים בעולם האמיתי. ויחד עם האתגרים בעולם האמיתי נדבר בתור דוגמה קונקרטית על מערכת החינוך הגבוה, בתור מערכת שבה יחסית יש יותר שימוש בדאטה. למרות שבאופן כללי, אם נשווה את זה למערכות כמו בתי חולים, עדיין השימוש בדאטה לא מספיק מקדם את המערכת החינוכית שלנו. גישת הקורס בעצם היא מבינה שלמידה היא תהליך פעיל של meaning making, לתת משמעות. אני הולך לתת לכם דוגמאות. את החיבורים אני מצפה שאתם תעשו. זה אומר שזה דורש מכם השתתפות פעילה, לא רק בשיעור ובמטלות השונות, בפורומים ובדיונים, אלא גם אחר כך עם עצמכם, לחשוב איך זה רלוונטי לי, מה זה אומר עליי, איזה שימושים נעשים בדאטה שלי, איזה שימושים אני עושה בדאטה, ואיך אני יכול ללמוד על עצמי. ולכן אנחנו נעשה קשרים בין הנושאים השונים בקורס, קשרים בין הלומדים, וקשרים בין מה שקורה בקורס לבין מה שקורה בחיים. אז על מה אנחנו נלמד בקורס הזה? דבר ראשון כמובן נלמד Learning Analytics, קריאת נתונים בלמידה, נושא הקורס.
דרך זה ובצורה מאוד מאוד ברורה אנחנו נלמד בצורה יותר גדולה על חינוך ועל טכנולוגיה. נלמד על נושאים כמו ביג דאטה, נתוני עתק, בינה מלאכותית, artificial intelligence, ועל האתיקה של השימוש בדברים האלה. וזה יאפשר לנו כמובן ללמוד על עצמנו. מה העמדות שלנו? אני אציג הרבה שאלות ופחות תשובות. מה דעתנו על שימוש נכון בנתונים? איפה אנחנו רואים את עצמנו ביחס לדברים האלה? כיצד הממשק בין חברה ובין נתונים משפיע על המקום שבו אנו נמצאים? שמי כאמור עידו. את ה-PhD שלי עשיתי באוניברסיטת קרנגי מלון שבפיטסבורג בארצות הברית. PhD שהיה מפוזר בין מדעי המחשב, פסיכולוגיה ועיצוב. לאחר מכן הייתי כעשור באוניברסיטת קולומביה הבריטית, University of British Columbia בוונקובר, קנדה, וכיום בטכניון אני ראש המעבדה ל-Learning Analytics ו-Learning Design. במעבדה הזו מה שאנחנו מנסים לעשות זה בדיוק לראות כיצד אפשר לעצב סביבות למידה שתומכות בלמידה טבעית וטובה יותר עבור לומדים, על מנת לעזור ללומדים, להיות לומדים טובים יותר ומדענים טובים יותר. לדוגמה, אנחנו נותנים ללומדים סימולציות בפיזיקה, שמוכנות לעשות ניסויים מדעיים, ואנחנו מנסים לראות כיצד לומדים, מה האסטרטגיות החקר המדעי שהלומדים מיישמים בסימולציות האלה. אנחנו בונים מערכות וידאו שמנסות להבין כיצד לשלב את הטקסט של הוידאו עם התמונות של הוידאו, וכיצד לעודד השתתפות של קהילה עם דיונים מעוגנים בנקודות ספציפיות בוידאו. אנחנו בודקים עקרונות עיצוב משחקים שתומכים בלמידה אצל בני אדם, כיצד משחקים, במקרה הזה משחק כפל, יכולים לעזור לנו להיות לומדים טובים יותר. במסגרת עבודה שאני עושה יחד עם ה-OECD כחלק מכתיבה של בחינות פיזה, אנחנו כותבים בחינה לדוגמה על חשיבה יצירתית. איך אפשר לכמת את היצירתיות של לומדים? ואנחנו פה מסתכלים על תהליכי כישלון, במקרה הזה בזמן פתרון בעיות מתמטיות. איך נראים כישלונות של תלמידים? איך אפשר לעזור להם ללמוד משגיאות? בחיים אנחנו שוגים. כיצד אפשר לעזור ללומדים להיות טועים טובים יותר ופרודוקטיביים יותר? טיפה עליכם. כמו כל קורס מקוון, אני משער שמגוון הלומדים פה מאוד מאוד רחב. זה נהדר, אתם באים מרקע שונה, אתם באים עם ידע שונה, ואתם באים עם מטרות שונות. זה המקום שבו אני רוצה ללמוד מכם. אני מזמין אתכם להיות פעילים בקורס ולשתף את הרקע שלכם, את הרצונות שלכם, ואיפה הדברים שקורים בקורס פוגשים אתכם ברמה האישית. אז האם זה הקורס הנכון בשבילכם? בעצם, מה אנחנו עושים בקורס? אנחנו מדברים על עולמות של חינוך. אם אתם מורים, הורים, קובעי מדיניות, מנסים להבין את הכיוון העתידי של מערכת החינוך, על הדברים האלה נדבר פה. אם אתם אוהבים טכנולוגיה, אתם סקרנים לגבי דאטה והשימושים של דאטה, אתם רוצים לראות כיצד טכנולוגיה פורצת לתחום חדש, שעד לאחרונה לא השתנה הרבה, לפחות מאז המהפכה התעשייתית. אז זה המקום בשבילכם. ואם מעניין אתכם באופן כללי, המפגש שבין טכנולוגיה לחברה, גם אז זה המקום בשבילכם. בווידאו הבא אנחנו נדבר טיפה על ההגדרות של Learning Analytics, וננסה להבין את הפרטים והסוגים השונים של אנליטיקות שאנחנו יכולים לתת. תצטרפו אלינו. תודה.